אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על מקרא מגילה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה ויהי בימי אחשוורוש הוא אחשוורוש המולך מאוד ובעצות שבע ועשרים ומאה מדינה בימים ההם כשבת המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הדירה בשנת שלוש במולכו עשה משתה לכל שריו ועבדיו וחיל פרס ומדי הפרטמים ושרי המדינות לפניו בהראותו את ראש הרחבות מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו ימים רבים שמונים ומעט יום ובמלות הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הדירה למי גדול ועד קטן משתי שבעת ימים בחצר גינת ביתן המלך קור קרפס ופלט תפוס בחבליבות וארדמן על גלילי חסד ועמודי שש מיתות זהב וכסף על ריצפת דחת ושש ודר וסופרת והשקות בכלי זהב וכלים מכלים שונים ויין מלכות רב כי עד המלך ועשייה כדת אין עונס כי כן יצד המלך על כל רב ביתו לעשות כרטון איש ואיש גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים בית המלכות אשר למלך חש בראש ביום השבירי כתוב לב המלך ביין אמר למומן בסך הרבונה ביטבה בגדה זה תער וחורקס שבעת הסריסים המשרתים את פני המלך אחשוורוש להביא את בשביל אני אמן, ואחשוורוש אמר שכולם צריכים להשתחוות, שקדימה להשתחוות אני לא שאלתי אם אתם רוצים, אני אמרתי לכם להשתחוות, עכשיו מיד אתם לא הבנתם, אחשוורוש המלך אמר שכולם צריכים להשתחוות לי קדימה להשתחוות אגיד אתכם לאחשוורוש, אני אראה לכם מה זה אני אראה לכם מה זה מי היה פה? המן? המן הרשע? מה הוא רצה? הוא רצה שתשתחוו? והשתחוויתם? מצוין, אל תשכחו, אנחנו יהודים, אנחנו לא נשתחווה להמן הרשע. אם הוא יבוא לפה שוב, הרשע הזה, תגידו לו ככה, תקשיבו ותגידו לו ככה. המן, המן, חבל על הזמן, לא נשתחווה לך לעולם. עכשיו תגידו יחד. אני בסדר, אבל מה פתאום המן מוזמן? מה פתאום המן מוזמן? לא יודע, אבל תגידי בתוך הצרבית מה אני אגיד לך, לא יודע זה לא עובד זה לא עובד טוב, בסדר, אני לא הבנתי כלום אני אלך להתכונן למשתה שלך בינתיים את יכולה ללך להתכין איתה Thank you.
מרדכי שלום. מרדכי אלה.